אני רון פיירמן, ומי שמכיר אותי יודע שאני אוהב לעשות ספורט, בעיקר ריצה. הפעם בסקירה אני אזכור את הבקביט פיט של פלנטרוניקס, אוזניות המיועדות לספורט. בואו נתחיל. אז אלו אוזניות הספורט של חברת פלנטרוניקס, חברה שאתם מכירים יותר מתחום האוזניות שם הבלוטוס או מיקרופונים או דיבוריות. כאן אני סוקר את האוזניות הספורט שלהם. אוזניות מאוד קלות ומאוד נוחות. האוזניות שוקלות 24 גרם בלבד, שזה מאוד קל, ובנויות בשיטה של קשת שיושבת על העורף שלכם וקשת שנכנסת שיושבת על האוזן נתלית ומאוד נוחה לתפעול. כמו שאתם מכירים באוזניות אחרות, בדרך כלל מגיעים מטעמי סיליקון שונים באריזה. כאן לא קיבלנו מטעמי סיליקון, היות והקשת תלויה על האוזן שלכם והאוזנייה יושבת חצי תלויה חצי בפנים, היא לא אוזנייה שאותמת כמו שאתם רגילים מסוגים אחרים. זה אומר שאתם מחוברים לסביבה, אבל זה אומר שמצד שני אני בטוח שאתם כמוני תמצאו את עצמכם מגבירים את עוצמת השמע למקסימום על מנת לחפות את זה. עם כל זה, בגלל שהן לא יושבות בפנים ותקועות, הן לא לוחצות, הן מאוד נוחות, גם בריצות מאוד ארוכות, היה מאוד נוח להשתמש איתן, פשוט לא מרגישים אותן. 24 גרם יושבות, באמת אוזניות בין הנוחות שבדקנו. אם נסתכל על המבנה טיפה, בצד הימני שלנו יש לנו את הכפתור לענות לשיחות טלפון ולסיים שיחות טלפון, לחצן השמע, ויש לנו את השקע מיקרו-USB לטעינה. בצד השמאלי שלנו יש לנו את הכפתור לשליטה על המוזיקה, לעצור ולהתחיל, אין קדימה אחורה, ולחצן השם הנוסף, כאשר בשני הצדדים יש לנו את המיקרופונים. כאן, כמו בהרבה מהמוצרים של חברת פלנטרוניקס, הם לא יחזבו, איכות השמע בדיבור, לשימוש בזה כדיבורית, מעולה. המון אנשים שדיברתי איתם תוך כדי ריצה, פשוט מאוד לא זיהו שאני מדבר דרך דיבורית. זיהו שאני מתנשם, ומתנשף כמובן כי אני רץ, אבל ממש לא זיהו שאני דרך דיבורית. האיכות מאוד מאוד טובה, שוב אני אומר, בין הטובות ובין הנוחות להשתמש. פשוט וקל. אבל משהו חייב לבוא על משהו. האיכות שמע שלהם במוזיקה היא איכות טובה, היא לא מהגבוהות ששמעתי. חסר פה מאוד, כמו בהרבה מהאוזניות, חסר פה בסים, ולצערי הרב גם חסר פה העוצמה, היות והן לא נכנסות פנימה עד הסוף והן לא לוחצות, אז אתם לא מגיעים לעוצמות שמע מאוד גבוהות. האוזניות מסופקות עם פאוץ' נחמד שלתוכו אתם שמים את האוזניות, אבל הגימיק שלו הוא כאשר אתם הופכים אותו, נהיה לכם פשוט מאוד נרתיק לנסיעה על היד. גימיק קטן וחשוב ונחמד, אבל למכשירים מעט יותר גדולים זה לא ייכנס. לתוך גוף כזה קטן גם הכניסו סוללה שלטענת היצרן מספיקה ל-8 שעות נגינה ו-6 שעות סטנדביי. זה אומר לדוגמה, אם אנחנו שומעים סדר גודל של שעה, שמים אותם בהמתנה, האוזניות אוטומטית עוברות למצב המתנה, סוג של סליפ מוד, של הירדמות, וכאשר באים מחדש לשמוע, ממשיכים כרגיל. הבעיה היא שמהניסיון שלי זה לא הרזיק מעמד כמו שהם דיברו, ובין לבין הייתי חייב לעשות טעינה. המלצה שלי, סיימתם אימון, תכניסו אותם לטעינה, כדי שבשלב הבא האוזניות יספיקו לכם לטווח ארוך יותר, אחרת הן נגמרות באמצע, וחבל, זה לא כמו מה שהיצרן אמר, סוללות טיפה מאכזבות. לסיכום, Backbeat Fit של פלנטרוניקס, אוזניות לטעמי מאוד נוחות, טובות, יושבות בלי שמרגישים אותם, שזה מאוד חשוב בעיקר לאנשים שמבצעים פעילות ספורט לאורך זמן. החיסרון הקטן שלהם זה הנושא של הסוללה, והנושא של העוצמה זה בא על חשבון הנוחות, אבל עדיין אוזניות בין הנוחות שבדקתי וסקרתי. אלה היו ה-Backbeat Fit של פלנטרוניקס. אני הייתי רון פיירמן, GSM. נתראה בסקירה הבאה.